אדם שלא מטמא את האישה. אז ככה, יש לנו, שבוע שעבר למדנו על דיני כתמים. כתם, פירושו דם שנמצא אצל האישה בלי הרגשה. וזה לא משנה אם זה נמצא על הבגדים שלה, או על החפצים שלה, או על הגוף שלה, זה לא משנה. בכל מצב, האישה היא טהורה. למה? משום שהיא לא הרגישה שזה יצא ממנה. ואנחנו האמת מנינו כמה וכמה תנאים כדי שהכתם יהיה טמא. לא בכל מצב הכתם טמא. רק אם יהיו שישה תנאים. והשישה תנאים הם, תנאי ראשון שזה יהיה דם, תנאי שני שהגודל של הדם, תודה רבה, יהיה בגודל של אסימון ומעלה, דהיינו 19 מילימטר ומעלה, יש אומרים אפילו 20, באופן כזה יהיה טמא. פחות מזה אני אומר זה קינה, כמו בזמנם, היו הקינים גדולות, מי שהיה מועך אותה היה מקבל שטח של גריס, זה נקרא גריס, גריס זה פול שהוא חצוי. אז אם זה בלי הרגשה, אז אין בעיה, אז האישה טהורה. אבל אם יש הרגשה, האישה טמאה מהתורה. עכשיו, לא רק אישה שמרגישה שיוצא ממנה דם, תודה רבה. לא רק אישה שמרגישה שיוצא ממנה דם, היא נעשה טמאה. אלא גם אם אישה לוקחת בד ובודקת בו את עצמה, כיוון שהיא מחדירה את האצבע עם הבד בפנים, ומוצאת טיפה דם, אפילו טיפה דם הכי קטנה, האישה לא טהורה. למה? משום שיכול להיות שהטיפה הזאת יצאה בהרגשה, והאישה לא שמה לב להרגשה, ולכן היא טמאה. זה נקרא ספק הרגשה. מה ההבדל אם אני אגיד, אישה שבדקה את עצמה ויש לה ספק, זאת אומרת, בדקה את עצמה ומצאה דם שהיא טמאה, אז היא צריכה לטבול, אבל לא תטבול עם ברכה. למה לא תטבול עם ברכה? כי זה ספק דאורייתא, זה לא ודאי. אם הייתה מרגישה שיוצא מן הדם, היה נפתח הרחם ויוצא דם, טוב, אז במקרה כזה שאני רואה שנפתח הרחם ויוצא דם, אני מטמא אותה בתורת ודאי, וודאי שהיא צריכה לברך על הטבילה. היא ראתה דם עם הרגשה, ראתה מחזור, ראתה, זה ודאי. אבל במקרה שלנו, זה לא ודאי הרגשה, זה ספק הרגשה. כל בדיקה שהאישה עושה, זה ספק הרגשה, לכן אסור לה לברך על הטבילה הזאת. זה מספק. לעומת זאת, אם היא טמאה מדרבנן כגון שראתה כתם, שדיברנו על זה שבוע שעבר, שאישה שמצאה כתם על גבי הבגד שלה והבגד לבן, וזה מקבל טומאה, וזה יותר מגריס, ואין לה במה לתלות, כל התנאים, אנחנו אומרים שכן תטבול, ותברך או לא תברך, ודאי שתברך. מה ההבדל? ההבדל הוא שם, אז יש לך ספק, מספק לא מברכים, לא מוציאים, מזכירים שם שמיים, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. לא מזכירים שם שמיים לשווא על דבר ספק, אלא על דבר שהוא ודאי. פה זה לא ודאי. אישה בדקה את עצמה, ודאי לך שזה יצא בהרגשה? אתה משער בדעתך שיצא בהרגשה, אבל זה לא ודאי. כיוון שזה לא ודאי, אנחנו לא מטמאים אותה בצורת ודאי, כן? אלא מכוח ספק, ולכן היא לא תברך על התפילה. ברוך אתה אדוני, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זה לא דרבנן, זה ספק דאורייתא. לא, מספק. תראה, אם מצאה טיפה דם קטנה, כן? עכשיו אם אתה תגיד שזה כתם, היא טהורה. מצד כתם היא טהורה.
רק אולי, אולי היה הרגשה, בשביל אולי לא מברכים. פה השולחן ערוך כתב, וכתוב ככה, ואם הרגישה שנפתח מקורה להוציא דם, ובדקה אחר כך ולא מצאה כלום, יש מי שאומר שהיא טמאה. פה מדובר שבדקה אחר כך. מדייקים הפוסקים, מה הדין אם היא בדקה מיד? אתה אומר, בדקה אחר כך ולא מצאה כלום, יש מי שאומר שהיא טמאה. זה תרומת הדשא. למה? אולי יצא דם והיא לא שמה לב. אז פה כתוב בדקה אחר כך. משקעים בתאים בדקה מיד, אז היא תאורה. ואילו בסימן קוף פחץ סעיף א', זה בסימן קוף צדיק. סימן קוף פחץ סעיף א', כתוב ככה. ואפילו הרגישה שנפתח מקורה, ובדקה מיד, ומצאה מראות הללו תאורה. משמע, אם בדקה מיד לא מצאה כלום, התמאה, אז יש פה סתירה. פה בקוף פחץ מרן אומר, שאם בדקה מיד, ולא מצאה כלום, היא טמאה. ופה כתוב, בדקה אחר כך, משמע אם בדקה מיד, היא טהורה. עמדו על הסתירה הזאת הפוסקים, זה ספר גופי הלכות, שהוא עמד על השאלה הזאת, והוא אמר ככה, אנחנו, איך נפסוק? נפסוק לחומרה כמו סימן קוף פחת, או נפסוק לכולה כמו סימן קוף צדי? איך? אז יש דעות, הקריטי ופליטי, הקריטי ופליטי פוסק שבאמת האישה הזאת היא טמאה, היא טהורה. חוות דעת אומר לא, האישה הזאת טמאה, כמו הדיוק של קוף פחת. כל אחד לוקח מקום אחר ואומר זה העיקר. קוף פחת עיקר, אז היא בדקה מיד, היא טמאה. וזה אומר קוף צדיק עיקר. ואם לא בדקה מיד היא תאורה, עושים פשרה. אישה רגילה, מה הלכה באמת, הלכה למעשה? אישה רגילה, שהיא הרגישה שנפתח מקורה, ובדקה מיד ולא מצאה כלום, היא טמאה. כמו שראינו בקוף פחה. אבל אישה מעוברת, או אישה מניקה, שבדרך כלל היא מסולקת דמים, אם היא תרגיש פתיחת המקור ותבדוק מיד ולא תמצא כלום, היא תהיה תאורה. למה? בגלל שהיא בחזקת תהרה. בחזקת שהיא לא רואה דמים. היא מניקה, כל הדם שלה הופך להיות חלב. דם נעכר ונעשה חלב, כך אומר רבי מאיר. אז רואים באמת, שם מניקה, היא לא מקבלת מחזור. אז מאיפה, מה פתאום תדביק עליה השם של תומה? אם ראית אדם, כן, לא ראית אדם, לא כלום. מה שהיא הרגישה, הרגישה, אבל אתה רואה שאין כלום, בדקה מיד, לא מצא כלום. לכן, אפילו שלא מצא כלום, התמאה. זה החידוש, שבאישה רגילה, לא במעוברת וניקה. לא, מעוברת היא בחזקת טהרה, מה פתאום שאני יוריד עליה טומאה? בחזקת טהרה. ספק דאורייתא לחומרא. אין לך פה עניין של ספק דאורייתא לחומרא. האישה הזאת הרגישה הרגשה שפתיחת המקור. זה הרגשה דאורייתא. כן, זה נקרא הרגשה דאורייתא. הייתה צריכה למצוא משהו, לא מצאה כלום. מה אני אגיד? שזה נמחה בלחות הטבעית שהיא שמה. זה אתה יכול להגיד, כשאתה מדבר על מעוברת, על אישה רגילה, אבל מעוברת ומניקה בדרך כלל להפרשות שלה תאורות. אני הולך אחרי רוב ההפרשות שלה. בדרך כלל הן תאורות. לכן אני מזכה אותה. אומר לו, אם היא בדקה מיד לא מצאה כלום, היא תאורה. כל מה שדיברנו עד עכשיו זה מדובר בכתמים, שזה נמצא מחוץ לגוף של האישה, והאישה לא הרגישה כלל ועיקר. אבל מה יהיה הדין אם באמת אישה תיקח בד ותבדוק את עצמה, אם הבד הזה היה נקי לפני כן,
לא היה בו כתמים, לא היה בו כלום, אז בסדר. אז האישה הזאת היא טמאה. אם היא תבדוק בבד ותמצא דם, אנחנו אומרים שהיא טמאה. למה? הבד הזה היה נקי, לא היה בו שום בעיה. ועכשיו בדקה בו ומצאה דם, אני אומר שהדם הזה בא ממנה, ולכן היא טמאה אפילו בכלשהו. לא צריך גריס, כל השעורים האלה, לא צריך, אלא עצם העובדה שבדקה ומצאה דם, אפילו טיפה דם כחרדל, יושבת עליו שבעה. עכשיו, מה יהיה הדין אם האישה השאילה לחברתה חלוק שהוא לא בדוק, היא לא בדקה אותו, לא ראתה אם יש בו דם או אין בו דם, והחברה שלה לבשה אותו ופתאום מצאה שיש שם קטם דם. אז יכולה, השנייה יכולה להגיד, הדם הזה בא מהראשונה, והראשונה תהיה טמאה והשנייה תהיה טהורה. למה? יכולה לתלות, משום שיכול להיות שגם השנייה תהיה, בעלת החלוק תהיה טהורה. למה? לא, אתה אומר שהחלוק הזה לא בדוק. יש לנו כלל, כל מה שאנחנו אומרים, שאם אישה מצאה כתם על גבי החלוק, וזה יותר מגריס וכו', וזה לבן, ואז אני מטמא אותה, מה שאני מטמא אותה זה דווקא בחלוק שהוא נקי, שהוא מכובס, שאין בו שום דבר. ואז אני אומר, מאיפה בא האדם הזה? אז כנראה האדם הזה בא ממנה. אבל אם היא לבשה חלוק שהוא בלב הכי מלוכלך, אז אני יכול להגיד שזה מהפעם הקודמת שהיא הייתה נידה, והיא לא הספיקה לחבש את זה. אבל בינתיים היא ישבה שבעה נקיים, כן? שאל, למשל, בראש חודש היא הייתה נידה, והיא לבשה את החלוק הזה, והיא לא שמה לב אם החלוק הזה נחתם, היה בו כתם או לא. לבשה אותו, פשטה אותו, צלתה אותו על הקולב. למחרת באה חברה שלה, אמרה, תעשי טובה, תשאילי לי חלוק, אני צריכה חלוק לבית, יבוא אורחים, תבוא חמותי, יש לך איזה חלוק יפה? אמרה, כן, הנה חלוק לבן, עם פסים, תקחי אותו. היא לוקחת אותו, פתאום היא רואה, כשהיא מחזירה אותו, היא רואה שם הקטן. אז היא שואלת את בעלת הבית, היה מכובס או לא? אמרת לה, לא, זה לא היה מכובס. אז כנראה שזה מפעם שעברה שהייתה נידה, ועל זה היא כבר טבלה. אז היא לא צריכה לטבול עוד פעם. אז היא תאורה, וגם החברה שלה שהשאילה ממנה תאורה. אבל אם היא בדקה לפני שהשאילה לחברתה, אומרת, רק רגע, אני רוצה לראות מקום בסדר, תחכי רגע, נכנס לחדר, משתקלת, בודקת, החלוק נקי, אין עליו טיפת דם. אומרת לה, בבקשה, שם לה בתוך שקית, תקחי. ופתאום האישה הזאת חוזר, מחזירה לה את זה, רואה שיש שם כתם. זאת אומרת שהכתם שלך, וזאת אומרת הכתם זה ממך. מה עושים? מי ההלכה? אז ההלכה היא כך, שהראשונה בדקה, בדיוק, היא בדקה את עצמה, היא בדקה את החלוק, הכל היה בסדר. אז הראשונה היא טהורה, והשנייה טמאה, כי אתה חייב לשים טומאה על מישהי, או על זאת או על זאת. זאת שהיא בדקה, אז היא שרינה את עצמה, היא בסדר, אז היא לא טמאה. וזאת שלקחה ממנה, השאילה ממנה, היא טהורה, היא טמאה. עכשיו, יש עוד שאלה, שאלה של ממון. מי צריכה לשלם על הניקוי היבש? או על הכובסת? אז היו כובסת, היו מביאים לה בגדים, הייתה מכבסת ונותנת אותם בחזרה. אז הייתה מקבלת על זה כסף. נגיד הכיבוש עולה 20 שקל. מי ישלם את ה-20 שקל? אומרים המפרשים, מי שישלם את ה-20 שקל זה בעלת החלוק, האישה שהחלוק הוא שלה. אם תשאל למה, כי כלל גדול בממון, כל המוציא מחברו עליו הראיה. את רוצה להוציא ממני כסף? כן, זאת אומרת זאת שהשאילה את החלוק,
כן? לא בעלת החלוק. אומרת לבעלת החלוק, מה את רוצה? שאני גם אשלם לך, מספיק שאני טמאה, וגם אני אשלם לך על זה שמחפשים, אפילו שעכשיו פתאום רבי דוד קשה לו, הרי אם אתה מתאר אותה, אז סימן שצריכים לשלם לה. לא, זה לחוד שלשלם, המוציא מחווה עליו הראיה, ופה לא, פה דיני תומה ותארה, אז זה בסדר. האישה הזאת, היא הייתה בסדר, היא בדקה את הכל, הכל היה בסדר. אז אם אתה רוצה לזרוק תומה או על זאת או על זאת, תזרוק על זאת שהיא השאילה את החלוק, לא בעלה את החלוק. אבל כסף, תביא ראיה. תביא ראיה. זהו, זה מה שגם הוא קשה לו. את רוצה שאני אשלם לך 20 שקל עבור זה שאת מחפשת, שאת נותנת לכיבוש. תביא ראיה שמה, על מי מדובר? השואלת אומרת לבעלת החלום, תימאו אותי בגלל שחיית מאיתנו טמאה. את בדק, את בסדר. מבחינת טומאה את בסדר. היא טמאה. אבל את מבקשת ממני להביא לך גם כן 20 שקל עבור שעכשיו את מחבשת? מה פתאום? תביא ראייה שאדם הוא ממני ולא ממך. לא יכול להביא ראייה. מטמא אותה מחמת שיש לך דם, יש לך דם לפניך. ואתה לא יכול לסגור את העיניים ולהגיד, הכל בסדר. אתה מבין? אני אסביר. לא, קודם כל שנבין מי רוצה ממי. מי רוצה ממי כסף? מי רוצה ממי כסף? המשילה רוצה מהשואלת כסף. יפה מאוד. אז אפילו שאני מתאמה, את השואלת, כן? אבל זה לעניין תומה וטהרה, יש לי פה כתם, ואני חייב לדעת ממי זה. אני לא יודע ממי זה, אני יכול לטמא את שתיהם, זה הלכה. האמת, אם שתי נשים לבשו חלוק אחד, ונמצא כתם, ולא יודעים ממי בא הכתם, מטמאים את שתיהם. זה הלכה. מה? לא, זה דם, זה ודאי דם. כולם... לא, זה לא יעזור. אנחנו האמת לא משתמשים עם המכניקה והרבנים צריכים לפסוק, לא החומרים, הרפואות, ודאי שלא. אני אחזור עוד פעם. מה יהיה הדין? שתי נשים שישנו במיטה אחת. שלוש נשים ישנו במיטה אחת. הוא מביא את זה, השולחן ערוך. ונמצא ביניהם כתם דם, והבגד היה מכובס, הסדין היה מכובס. נגיד היה מאוחר והפסידו את האוטובוס, והם היו באיזה אולם בעפולה, ואין אוטובוסים לירושלים. אמר להם אחד, אני רואה שאתם מסתבכים, בוא אצלי, בוא נשן כולנו במיטה אחת. כולם ישנו במיטה, אבל החליפה סדין, זה לא נעים. החליפה סדין והכל נקי. נמצא כתם, מה הדין? כולם טמאות, כולם. אפילו שכתם זה דרבנן. אני רואה יש פה כתם, חייב להיות שאחת טמאה. אז כל אחת תגיד, אני לא, היא. אין אחת יותר טובה מהשנייה שהיא תגיד. למשל, כולם זקנות, או כולם צעירות, כולם טמאות. אבל אם היה אחד, שתי צעירות ושתי זקנות, כן? שתי צעירות ושתי זקנות, הזקנות טהורות, למה הן מסולקות דמים? והצעירות טמאות, למרות שיכול להיות מצב שאישה זקנה תראה דם. זה לא דבר בלתי, רק מה? זה לא מצוי. אז את מי אתה מטמא? את הצעירות. ואם כולם היו צעירות, אתה מטמא את כולם. פה היית צריך לטמא את שתיהם, את בעלת החלוק, ואת זאת שהשאילה. למה?
כי אתה לא יודע ממי זה בא, אבל למה באמת אני מתאר את בעלת החלוק? כי היא בדקה. אז יש לה עדיפות על השנייה, זה לא אותו דבר. מה? זה לא ראייה ממונית. זה לא ראייה. כי משום שההלכה פסקה לה, בגלל שהיא בדקה, אז ההלכה פסקה לה שהיא תאורה, זה הכל. לא, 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 גם ההלכה היא נפסקה מספק, לא מוודאי. אם היה ודאי, אתם צודקים, כולכם צודקים, אם היה ודאי. איך? למה לא? לא, לא ראייה? למה זה לא ראייה? למה זה לא ודאי? זה לא ודאי, מה פתאום? כי זאת אומרת, כל אחד יש לה טענה על השנייה, כל אחד טענה עליה, והטענות הן שוות. יכול להיות שהאדם הזה בא מהשנייה, מי אמר לך שבא מהראשונה? אתה ראית? לא ראית. אולי מהשנייה ואולי מהראשונה גם. למה לא? היא לא בדקה טוב. הגמרא אומרת שהמשאילה אומרת לבעלת החלוק, נכון שבדקת, אבל לא בדק טוב, לא בדק טוב. האדם הזה היה באיזה פינה ואת לא שמת לב. בדקה, זה חלוק, אתה מבין? מרימים אותו מפה, מפה, הופכים אותו, לפעמים זה בורח. איך? אחרי כיבוש, אנחנו לא מדברים אחרי כיבוש. אנחנו לא מדברים, לא אמרנו שזה אחרי כיבוש. אמרנו שכשהאישה השאילה את החלוק, אז היא בדקה אותו. אז לא משנה אם זה אחרי כיבוש או לא. היא בדקה אותו, אז הוא בדוק. עכשיו השנייה אומרת לה, הבדיקה שלך בשבילי לא בדיקה. את לא בדקת טוב. אז יכול להיות שהכתם נשאר, והוא שלך. אלא מה? אני אומר, כיוון שזאת עשתה בדיקה, אז יש לה אי עדיפה על השנייה. איך? עד אחד אימן ביסורים, גם היא עד אחד. גם השנייה אומרת בטוח. אתה מבין? פה אתה לא יכול להשתמש בזה. אבל כשבאים לשלם, זה דין אחר. את רוצה להוציא כסף? תביא ראייה. זה לא ראייה, מה שבדק, אני טוען שאת לא בדק טוב, יש לה טענה לשנייה. את לא בדק טוב, לכן את חושבת שמספיק שתיארו אותך, את רוצה עוד כסף? הייתה טענה של המשאילה, למה חכמים לא גם קיימו את הראשונה? לא. הטענה הראשונה על עצמה. היא יוצאה את עצמה מהכלל, אמרה אני בדקתי, אני בסדר. את אומרת שאני לא בדקתי? תביא ראייה, תביא ראייה, אין לה ראיות. לכן אני מתאמה את בעלת החלוק ומתאר. הפושקים פה העריכו, קושיות שלכם, לא שתם קושיות, קושיות טובות. פה השח, התז, עוד, הבח. בכל אופן ככה המרן פוסק. אומר השולחן ערוך, כשם שהאישה תולה בבנה, ככה יכולה לתלות בבעלה. מה פירוש בבנה? הבן שלה נפצע. בא ותופס אותה, אמא נפצעתי, תופס לה את השמלה הלבנה, ויש שם אדם. את יכולה להגיד, האדם הזה זה מהילד. או בעלה שוחט, והיא עברה לידו, והאדם ניתס. פעם היו שוחטים בחצר, לא היו... לא היה משחטות, היו שוחטים בחצר. אז זורקים אחר כך את העוף על הרצפה, העוף קופץ ויכול להכתים את השמלה של האישה. אז כשם שתולה בבנה, ככה תולה גם כן בבעלה, אין הבדל. או למשל, אם הכתם נמצא בחלק האחורי, בחלק הקדמי של השמלה, לא בחלק האחורי, בחלק הקדמי של השמלה. וכשהאישה יושבת, אז החלק האחורי בא קדימה, אז אם היא תמצא על החלק האחורי, תהיה טמאה. למה? משום שאף על פי שבמצב רגיל, אולי לא יתפתף דם דווקא בחלק הזה של הבגד, אבל כיוון שיכול להיות במצב של ישיבה,
אם היא תשב, אז היא יזדמן, אז יכול, כלומר, ההסתברות יכולה להיות נכונה, אז אנחנו מתאמים את האישה. אבל כמו שאמרתי לכם שבוע שעבר, אישה מצאה דם פה, על הכתף מצאה דם. איך בא דם מפה לפה? זה בכלל לא מסתבר. ואל תגיד לי, היא נגעה שם ואחר כך נגעה פה. אין מעבירים טומאה ממקום למקום. אין דבר כזה. אלא איפה שזה נמצא, שם אתה צריך. ולא להעביר, להגיד, היא נגעה פה ואחר כך נגעה פה, אז לכן. אותו דבר, טהרה גם כן, גם בטהרה, גם בטומאה, לא מעבירים. אלא אין הדיין, אלא מה שנברו. אתה מסתכל על המקרה, איך שהוא לפניך, וזהו. ולא מכניס עוד סברות בדבר הזה. היום, אתה צודק שהיום זה הרבה יותר, הרבה פחות מצוי, זה נכון, אבל פעם שאלתי את הרב מרדכי אליהו את השאלה הזאת, אז הוא אמר לי ככה, אמר לי, יש שלוש אפשרויות, אפשרות אחת שבדיוק החליפה לבנים, אז היא הייתה רגע אחת, דקה אחת בלי, אז יכול להיות שבדקה הזאת נטף על הבגד, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שאז התחתונים לא היו מתוחים וסוגרים את הבשר לגמרי, אלא היו רפואים כאלה, עשויים מכותנה, אז יכול להיות שבכלל התחתון זז ימינה, וזה נטף, זה היה אפשר לדם להינטף מבלי ללכלך את ה... ואפשרות שלישית, דווקא היום שיש לבנים שהם עשויים מחומר סינתטי, ניילון כזה, אז יכול להיות שהדם עבר דרכו ולא השאיר סימני דם, אלא משהו כזה חום בהיר או משהו. והדם יצא החוצה, אז יכול להיות מקרה כזה, אם שלושת האפשרויות האלה לא ייתכנו, אנחנו מתארים את האישה. ודאי, זה לפי הסברה. איך יכול להיות, יש לה לבנים. והיא טמאה, למה תהיה טמאה? אם באמת טמאה, למה על הלבנים אין דם? הולכים לפי הסברה הזאת. או למשל, סדין שעל המיטה. יש לפעמים שמוצא את הסדין פה ליד הראש שלה. מה, איך הגיע פה סדין מהראש שלה? אם הסדין, הוא יכול לצאת מתחת, הוא לא תפוס טוב. הוא יכול לצאת מתחת השמיכה ולטייל לפה, משם. אז יכול להיות, שזה יתקפל, אישה בתוך שינה היא לא שמה לב מה קורה איתה. אז יכול להיות שזה יתקפל והגיע ליד הראש, יכול להיות. אבל אם אומרת לא יכול להיות, אני שמתי סדין, הסדין היה עם גומי והוא חזק, וכשקמתי בבוקר ראיתי אותו באותו מצב שהנחתי אותו אתמול, אז אין הכי נאמה, אם היא תמצא פה היא תהיה טמאה, אם תמצא ליד הראש תהיה טהורה. תבוא ותגיד, אני נוהגת, לפני שאני הולכת לישון, שיבוא לי שינה, אני קוראת משהו. קורא איזה שבועון או איזה דף קשר או משהו, כן? אז אני יושבת, כדי שהיא לא תישן באמצע הקריאה, אז היא יושבת, נשענת על הקיר, כן? נשענת על הקיר, ויושבת על הקרית או על הסדין, אז זה יכול להיות. אם היא תגיד כזה מצב, אז יכול להיות הכל לפי ההסתברות, לפי ההיגיון. בפרט בהלכות האלה מאוד מאוד עובד ההיגיון. יש סבירות, אנחנו מתאמים. אין סבירות, אנחנו מתארים. שתי נשים שהתעסקו בציפור, שחטו ציפור והתעסקו איתו, פתחו אותו, חתכו אותו, ונמצא על זאת גודל סלע, ועל זאת גודל סלע. הסלע זה בערך גריס וחצי. נגיד, אם גריס זה 20 מילימטר, אז 30. העיגול של 30 מילימטר. זאת מצאה 30 מילימטר על הבגד שלה,
וזאת מצאה 30 מילימטר על הבגד שלה. אז מה עושים במקרה כזה? אומר השולחן ערוך שתאם טמאות. למה? לא יכול לצאת מהציפור המסכן הזה יותר מסלע. זהו, רק סלע יכול לצאת. אז מי אמר שאדם שיש לך, סלע שיש לך זה מהציפור? לא, אולי זה ממך, ומה שיש אצלי זה מהציפור. יש להם ויכוח. אז שתיהם טמאות. גם אותו דבר כמו מצאו כתם של סתם, גריס, וכל אחד עומד את מאה ואיזה עומד את מאה, שאנחנו באמת במקרה כזה מתאמים את שתיהם, ולא משנה כמה אנשים, כמה נשים יש בתוך השאלה הזאת, 4 נשים, 5 נשים, זה לא משנה. עצם העובדה שמצאה את הכתם, ואני לא יודע על מי נזרוק, על מי נזרוק את התומה, אני מטמא את שתיהם. איך? מי שטמאה, החכמים טמאו אותה, אמר שתיכם, שתיכם טמאות, שתיהם מברכות. לא. אחרי שהחכמים פסקו, זה לא ספק. שמה, אני לא יודע אם היא הרגישה או לא הרגישה. ספק במציאות, אם הרגישה או לא הרגישה. פה זה לא ספק במציאות, זה פסק. פסק הלכה, שמה? שצריכים ששתיהם טמאות. אם היא טמאה, היא צריכה לברך? כמו אישה שאמרה טמאה אני. אישה שאמרה טמאה אני. אחר כך אמרה טהורה אני. אז שמה יש מחלוקת בין הבן איש חי לרב עובדיה, האם היא תברך על הטבילה או לא. הבן איש חי אומר, תברך. למה? החכמים פסקו לך שאם את אמרת שאת טמאה, ולא נתן תסבר למה אמרת שאת מאה, אז אנחנו מטמאים אותך. כן? זה איש חי. אבל מה ההבדל בין זה לבין אישה שרת? אז כשהחכמים אומרים טמא, צריכים לברך. גם פה, החיים אמרו זה טמא, צריך לברך. הרב עובדיה אומר לא. שמה אולי, בגלל ש... הוא אומר, היא יודעת שהיא טהורה, היא יודעת. ומה שהיא אמרה טמאה, כן, מה שהיא אמרה טמאה, היא חזרה בה אחר כך. אבל היא לא חזרה בה בצורה טובה. הטעם והסיבה שהיא נתנה, לא היה מספיק סיבה טובה כדי לתאר אותה. אז לכן אנחנו אומרים שמה? שהיא לא תברך. למה? עשית כבר טעות אחת, כן? ששיקרת. רוצה לעשות עוד טעות ולטבול עם ברכה? לא. לא צריכה. זה דעת הרב עובדיה, והרב בן איש חי עליו השלום, דעתו שצריך לברך. אין הבדל בין זה לבין כתם רגיל, ככה הוא טוען. עכשיו פה אין פה שום ודאות, שום ספק. הם יש להם ספק, אבל חכמים כשרואים שיש פה כתם, ואני לא יודע על מי לזרוק אותו, על זאת או על זאת, אני פוסק, הפסק אומר, ששתיהם טמאות. אם שתיהם טמאות, צריכות לברך. הבנת? כן, אבל מה חכמים פסקו? לא המציאות. חכמים פסקו שצריך לברך. אמרנו. שמה שיהיה טמאות, לא שצריך לברך. שיהיה טמאות, לכן אנחנו אומרים שצריך לברך. אבל הם עצמם לא יודעות מה איתם. לא יודעות. אתה מבין? אבל זאת, היא יודעת שהיא טהורה, והיא אמרה שהיא טמאה. אז למה אתה חייב אותה לברך? יש הבדל, הבדל בין המקרה הזה למקרה הזה. כן, יש לפעמים מצב שחלוק, אישה לבשה חלוק, בשעה שהיא טמאה. אחר כך התעברה. התעברה, אז אין לה דמים, אין לה, היא בחזקת מסולקת דמים. ואחר כך היא לבשה את החלוק הזה, מצא עליו דם, אז מה הדין? אם האישה הזאת, עוד פעם, האישה הזאת הייתה טמאה, נידה, לבשה את החלוק, ואת אותו חלוק היא לבשה גם כשהיא הייתה מעוברת. ופתאום היא רואה
שיש שם, שיש שם כתם. אז מה הדין? אנחנו רואים שהיא טמאה. למה? לא משנה כמה עבר זמן, אפילו שנה, שנתיים, לא משנה כמה. החלוק הזה מיום שלפשה אותו כשהייתה נידה, כן? מיום שלפשה אותו ועד היום לא נבדק, לא נתחבש, לא כלום. בקושי לפשה אותו, אז אין מה לחבש. והיא לא שמה לב שהיה לה כתם. אז אני אומר שהיא טמאה. אבל אם בינתיים, הפוך, היא הייתה אישה רגילה, כן? לא מעוברת, לא מניקה, והיא לבשה את החלוק, ואחר כך לבשה כשהיא תאורה, ואחר כך לבשה עוד פעם אחרי. אז מה אני אומר? שהכתם הזה היה כבר מקודם. למה היא לבשה אותו? כשהייתה טמאה. אבל אם היא לבשה אותו כשהייתה תאורה, ואחר כך לבשה אותו כשהיא טמאה, אז אנחנו מתמים אותה. למה? משום שאתה לא יכול להגיד שהמצב שלה הוא טהור בגלל שהייתה מעוברת. הייתה מעוברת, אבל גם מעוברת יכולה לראות דם. רק כשהיא נמצאת ליד אישה שהיא יותר גרועה ממנה, כן, למשל, אישה שהיא מעוברת ואישה רגילה, והם ישנו במיטה אחת. אז מה אתה אומר? ששתיהם טמאות. למה שתיהם טמאות? סליחה, זאת טמאה וזאת טהורה. למה זאת טהורה? בגלל שהיא מעוברת. כמו שהיא מעוברת, אז היא בחזקת טהרה. למרות שיכול להיות באמת שהאדם הזה יצא ממעוברת, אי אפשר לדעת. מה, לא קורה שאישה מעוברת יוצא מן אדם? קורה. אז לכן, במקרה כזה שאנחנו רואים שהאישה הזאת, יש לה טענה להגיד שהיא יותר מסולקת דמים מהשנייה. הכל יחסית. זאת אמנם יכול להיות שהיא תראה דם, וגם זאת יכול להיות שתראה דם. אבל מי יותר מסתבר שתראה דם? הצעירה. לכן את הזקנה אני מתאר. יש חכמי בית זילחה, שלחו לה בן איש חי שאלה. אמרו לו, כמה שאנחנו רואים בשולחן ערוך, שהשולחן ערוך מדמה את הזקנות לקטנות, אז אם כן, כמו שהקטנה, הכתם שלה טהור, אם למשל היא פחות מגיל 12, וראתה כתם, כתם שלה טהור, אז גם זקנה שהכתם שלה יהיה טהור, כי אנחנו רואים שהשולחן ערוך מדמה אותם אחד לשנייה. יש בסוף קופת מדמה אחד לשנייה. אז אומר להם, אני מתפלא עליכם, חכמי בית זילחה, איך נעלם מכם שולחן ערוך מפורש? למה? כתוב שלוש נשים שישנו במיטה אחת, ואחת זקנה ושתיים צעירות. את מי אני מתאמה? את השתיים הצעירות. ואם כולם היו זקנות, כולם טמאות. והנה, אתם רואים שיש דין כתם גם באישה זקנה. זה לא שאישה זקנה היא יוצאת מהכאן. תלוי, כשהיא שוכבת במיטה ליד אחת שהיא פחות ממנה, יותר היא ראויה לראות דם, אז היא זורקת את זה עליה. אבל כשכולם זקנות, או כולם מעוברות, או כולם קטנות, אז הדין הוא שכולם טמאות. למה? משום שיש לי פה טומאה, ואני לא יכול לתלות אותה בכלום. כן, היום בעזרת השם, אנחנו נלמד, הנושא המרכזי שלנו, יש קונה עולמו בשעה. יש מצב כזה שבן אדם עושה איזה מצווה גדולה, והוא בן העולם הבא. זהו, הוא זכה. במצווה אחת, בפעולה אחת, עשה מסירות נפש כמו פנחס, פנחס בן עזה בן אהרון הכהן, השיב את חמתי. והייתה לו ברית עולם. לכן אמור, הנה נוטלות בריתי שלום, והייתה לו, והייתה בריתי איתו לעולם. דהיינו, זה לא רק לפעם אחת, אלא מפה נתכהן פנחס, והיו בניו גם כן כהנים, איזה מתנה גדולה הוא קיבל. אותו דבר, יש בן אדם שעושה פעולה, והפעולה הזאת מביאה אותו לעולם הבא. ויש אדם שכדי להגיע לעולם הבא, לוקח לו כמה שנים. יש קונה עולמו בכמה שנים,
ויש קונה עולמו בבת אחת. הגמרא מספרת במסכת עבודה זרה שרבי אלעזר בן דורדיה לא הניח עבירה של עריות שלא עשה אותה. היה בעל עבירות של עריות, איפה שהיה שומע, מוצא איזה משהו, היה הולך לשם, היה עשיר גדול. יום אחד אמרה לו אחת מאלה שהיה עושה עבירה איתה, אמרה לו, אתה לא תחזור בתשובה לעולם, אתה אבוד. אמר, מה? אני אבוד? מיד הלך וישב בין שני הרים. אמר, הרים וגבעות בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שאנחנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו, שנאמר כי הרים ימושו והגבעות תמותנה. אנחנו מפחדים מה שיקרה איתנו בזמן בו המשיח. אתה רוצה שאנחנו נתפלל עליך? לא, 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 לא. זה לא הכתובת. אמר ככה, שמיים וארץ, בקשו עליי רחמים. אמרו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו, כי השמיים כעשן נמלחו, הקדוש שמה, הארץ כבגד תבלה, והשמיים כעשן נמלחו. אמר ככה, הרים ונהרות, בקשו עליי רחמים. גם הם אמרו לו אותו דבר. אמר, אין הדבר תלוי, אלא בי. אני רואה שאני צריך לחזור בתשובה. לא הם התפללו עליי ולא זה ולא זה. מה אנחנו רואים? אז מיד, מה כתוב שם? הגמרא אומרת, הניח ראשו בין ברכיו וגעה בבכייה עד שיצתה נשמתו. יצתה בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דודיה מזומן לחיי העולם הבא. איפה כל העבירות שעשה? כל מחוק. לא רק מחוק ולא תיכנס לגיהנום, אלא מחוק ותיכנס לגן עדן, עולם הבא. מה עם העבירות של בן אדם לחברו? בכה רבי, לא, לא היה לו, היה בסדר בזה. בכה רבי ואמר, יש קונה עולמו בכמה שנים ויש קונה עולמו בשעה. יש אחת, שעה אחת כמו הוא. באמת, למה המפרשים אומרים, למה הוא שם ראשו בין ברכיו? הוא הגיע למצב של תינוק בבטן, עובר, איך העובר בבטן? ראשו בין ברכיו, מקופל. אז הוא עשה תשובה כזאת, שהוא הגיע למצב שכמו עובר שנמצא במעימו. עד כדי כך הייתה התשובה שלו. ולמה? מילה אחת שאמרו לו. מה אמרו לו? אתה לא תחזור בתשובה. חבל עליך. כשאומרים לבן אדם דבר כזה, לא שאני אומר שתגידו את זה לבני אדם, לא, זה לא עובד על כל אחד. אבל כשאומרים לבן אדם, אין לך סיכוי, הוא מתעורר. כי עד עכשיו הוא אמר, אין דבר, יש תשובה, יש זה, אני אעשה עוד עבירה, עוד עבירה, אחר כך אני אסתדר. לא, במקרה כזה, אמרו לו, אדוני, אין לך, אתה לא יכול לעשות עכשיו תשובה. למה? עד שאמרו לו שאין לו שיקוי לחזור בתשובה. אז זה יעורר אותו. יש באמת, כשאנחנו מסתכלים על עצמנו בבית, כן? יש כאלה, אני שומע, באים אלינו כל מיני מקרים, אני לא מטפל בדברים כאלה כל כך, אבל לפחות שומע, נותן איזה עיצה או משהו, שולח לבני אדם שמטפלים בעניינים של שלום בית. מה אתה שומע? אתה שומע פעמים, מקרים, אני זוכר שפעם בא אליי אדם אחד, בוכה, בוכה, בוכה. הלוך ילך ובכה. מה יש לך? למה אתה בוכה? הוא אומר, יש לו שבעה ילדים. ואשתו רוצה להתגרש. ואני מבקש בנה סליחה ושום דבר. אמרתי לו, כנראה שציערת אותה כמה וכמה שנים עד שכבר עברת את הקו האדום. אמר, נכון. נכון, אמרתי לו, אצל האישה, היא תמיד תיתן צ'אנס לבעל. תהיה בסדר, אני אלך איתך. תהיה בסדר, תהיה. נותנת לו אפשרויות, אבל יש מצב שזהו, עברת את הקו האדום, ואז אלף רבנים לא יוכלו להחזיר את דעתה בחזרה. כשאדם שומע שאין סיכוי, אז הוא חוזר בתשובה. כנראה אמרו לו, אמרו לו, זהו. איבדת את האישה, איבדת את הילדים, מה עשית? מה עשית? 20 שנה אתה חי עם המשפחה הזאת,
יום אחד טוב לא ראו ממך. כל הזמן אתה מעורר, מעורר עליהם דינים, כל הזמן אתה מאיר להם, כל הזמן אתה מרביץ לילדים, כל הזמן אתה משגע את האישה שאתה נותן לה קצת כסף כדי לקנות. כל הכסף אצלך, חשבון בנק נפרד. אין לאישה שום חשבון, רק דרכו. ומה שהיא רוצה, היא צריכה הרבה הרבה לבקש עד שתקבל. זהו, כמה אישה יכולה להחזיק מעמד? אחר כך שהוא כבר מתחרט. למה הוא התחרט? למה עכשיו הוא מסכים? בגלל שאמרו לו, זהו, אין לך סיכוי. מה, אין סיכוי? כל הזמן הוא חשב שיש סיכוי. אז המשיך לצער את אשתו, המשיך לצער את בניו. אבל כששמע שאין סיכוי, זה עורר אותו. כמו יוצא רבי אלעזר בן דולדיה. לפעמים אפשר לסדר משהו, אבל זה כמו יד שנשברה. יד שנשברה זה לא כמו יד שלמה, שככה כשבחו ברא אותה. אלא היא נשברה ותקנו אותה. אותו דבר, השלום בית פה זה כמו יד שבורה. אותו דבר בחינוך הילדים. אדם שלא שם לב על הילדים שלו כשהם קטנים, לא שם לב עליהם בשעה שהם נמצאים בתלמוד תורה, לא יושב איתם, לא מתקשר אליהם. הוא יודע רק לבוא, ללכת לעבוד, לבוא לאכול, להתקלע וללכת לישון. מקסימום הוא הולך לאיזה שיעור פה, שיעור שם. האדם הזה אף פעם לא יצליח בחינוך הילדים. אם יש לו אשת חיל, כן. כן. הקדוש ברוך הוא לפעמים, לא לפעמים. הוא נותן פה מכה ופה נותן מתנה. אנשים שיש להם בעלים גרועים ביותר, שממש הגיעו לדיוטה התחתונה, אבל יש לה ילדים נפלאים, כולם בישיבות, כולם בעלי מידות טובות. זכתה מצד אחד, כשבחו, פיצה אותה, נתן לה ילדים טובים. אבל יש לפעמים שגם הילדים לא טובים. למה? רואים שאבא ככה מתנהג, אז גם אצלם זה יש קו. מגיעים לקו מסוים, הילד, כל עוד שהוא בגיל מסוים, אתה יכול להשפיע עליו. עבר את הגיל הזה, לא יעזור לך, שום דבר. אתה יודע מי מכוון אותו? החברים שלו ברחוב. הם אומרים, תעשה ככה להורים, תעשה ככה. לא, יסגרו לי את הבית. לא נותנים לי להיכנס בשתיים בלילה. מה, עזוב, בוא איתנו. לא נורא. יום, יומיים, ההורים שלך יראו שאתה לא דופק על הדלת, ידאגו, איפה אתה? ואז הכניסו אותך, יש להם כל מיני... אחד מלמד את השני דברים רעים. אז זה אותו דבר, העניין הזה של יש גבול, גם לילדים יש גבול. בכלל, לילדים צריך להתנהג איתם שתמיד יהיו לידך. אמר רב אחד גדול, כתוב, ושיננתם לבניך וקשרתם לאות על ידיך. ללמדך, כמו שתפילין צריך שלא להסיח דעת מהם, כמו כן הילדים צריכים תשומת לב כל הזמן למשמש בתפילין אם הם נמצאים במקומם. גם תמשמש הילדים שלך, מה איתם, איפה הם? איפה? כבר 10 בלילה, איפה הבן שלך? אתה לא שואל, לא אכפת לך, רק איפה המיטה לישון? אתה צריך גם כן לדאוג לילדים, איפה הם? למה ב-10 הם צריכים לבוא ב-10? הם לומדים בכיתה ה', ג', לא צריכים להיות בשעה כזאת ברחוב. כל הדברים האלה, אדם ידאג שהילדים שלו יהיו מונחים, וגם כן שלא תהיה חציצה בתפילין, אז גם ילדים, לא תהיה חציצה בינך לבינה. תנהג איתו כמו חבר שלך. ספר לך מה עובר עליו, אתה תספר לו סיפור. תהיה חבר של הבן שלך. כמובן, תמיד בדרגה שאתה אבא והוא הבן. אחד ושלום שלו, תבינו שיזלזל באבא שלו. אבל הוא משתף אותו, הוא בוא, תגיד לי, מה היה היום? מחבק אותו, מנשק אותו. אחד אמר, לא, אני לא מנשק את הבן שלי. אמרתי לו, למה אתה לא מנשק את הבן שלך? מגיע לו נשיקה, הוא קיבל 100 במבחן. אמר, לא, חפץ חיים לא היה מנשק את הבן שלו. אמרתי לו, שתהיה חפץ חיים, לא תנשק את הבן שלך. אבל כרגע אתה לא חפץ. אתה לא חפץ חיים, לכן תשים לב על עצמך. באמת שבחינוך ילדים, רק אתה יכול, הדמות של האבא
היא כבר מחנכת. אם האבא נמצא עם הילדים, הדמות שלו מחנכת. לכן מסכנים בחורים שהם מתייתמים, יתומים, בקטנותם, קשה להם מאוד לגדול ולהיות כמו כולם. כי חסר להם את העניין הזה של האבא. יש אבא בבית, יש אמא בבית. אותו דבר גם איש ואישה. לא כל מה שאתה מדבר, לפעמים יש בן אדם, הוא אומר, מה אני צריך לשבת עם אשתי לדבר? הנה, אנחנו נלך לחמותי, חמותי תדבר איתה כמה שדבר איתה, עד שתעייף, נחזור הביתה. הוא רוצה לפתור את עצמו מהדיבור. אבל הוא לא יודע, הוא לא יודע דבר אחד חשוב, שהדיבור של הבעל עם האישה זה משהו אחר לגמרי מהדיבור שלה עם חמותה או עם אמא שלה. זה עולם אחר. האישה רוצה את הדיבור הזה. הגמרא אומרת, שלוש משמרות אבי לילה. משמר ראשון, חמור נוער. משמר שני, כלבים צועקים. משמר שלישי, איך אישה יונקת, מניקה את בינה, והיא מדברת איתו עם הבעלה. מדברת עם בעלה. אומר שם רש"י, יש לה תענוג לדבר עם בעלה. כשהם לבד, אין אף אחד. אין אף אחד, היא רוצה לדבר. אבל כשיש מישהו, הוא מפריע. כל אחד שנמצא ביניהם, זה מפריע. מדברים כל מיני דברים. מדברים על הילד, מדברים על חינוך הילדים, על הפרנסה. אבל התענוג של האישה, שבעלה מייחד לזמן שזה רק בשבילך. אז מה יעזור שמדברת עם אמא שלה? יכולה לדבר איתה גם בטלפון. מה עשית בזה? היא רוצה אותך, שאתה תדבר איתה. וזה לפעמים קשה לבן אדם. הוא לא יכול לשבת על הכיסא דקה אחת. יושב, נו, דמנו, דיברתי איתך, זהו. זה לא ככה. זה לא לצאת את החובה, אלא לעשות את זה הלכה למעשה. אז באמת אנחנו מדברים עולם הבא, עולם הבא. אז צריך לדעת באמת איך זוכים, איך אדם קונה עולמו בשעה. הגמרא מספרת מסכת תענית שרבי ברוקה חוזאה היה בשוק שמוכרים דייסה. אז היה שוק מיוחד רק לדייסות, חיטים שבורים, גריסים, חיטים שלמים, שעורים, כל מיני סוגים. אז הוא רואה את אליהו הנביא. אומר לו, רבי אליהו, תגיד לי, יש פה מישהו שיש לו עולם הבא? מסתכל, אף אחד פה אין לו עולם הבא. פתאום, בא אחד, אומר, הנה, אתה רואה את זה? זה יש לו עולם הבא. תרוץ אחריו. רץ אחריו, אמר לו, מה הפעולות שלך? מה אתה עושה? הוא ראה שרב נכבד מדבר איתו, אז הוא לא יגיד לו, תלך, אני לא רוצה לדבר איתך. אמר לו, סליחה כבוד הרב, אני חייב עכשיו ללכת, מחר אני אגיד לך, הכל. טוב, מחרת, אומר לו, מה יעובדך, מה המעשים שלך, מה אתה עושה? אמר, אני שומר בבית האסורים, אני בבית סוהר, נמצא בבית סוהר, ואני שומר. מה אני עושה? נשים לבד, גברים לבד, את המיטה שלי, אני שם בין הגברים לבין הנשים, שלא אחד ושלום אחד יעבור מפה לפה. וכשאני רואה שאחד ושלום עומד להיות איזו עבירה, אני מושר את נפשי בשביל להפריד ושכל אחד יהיה במקום שלו. אמר לו, ולמה אתמול אמרת לי לחכות? היית אומר לי את זה אתמול. לא, אני נמצא בין הגויים. ואני שומע איזה גזרות הם מתכננים על עם ישראל, איזה חבלות הם רוצים לעשות. ואז אני בא ומגלה לחכמי ישראל, וחכמי ישראל מתפללים ומבטלים את הגזרה. זה התפקיד שלי. אז מה אנחנו רואים? איך זוכים לעולם הבא? על ידי צניעות. הוא מסר עצמו על הצניעות. החזון איש אומר, כל העולם הבא של האישה, זה בזכות הצניעות שלה. חם, אבל היא לובשת ארוך, לא לובשת קצר. אז מה עם חם? זה העולם הבא של האישה. ככה הוא מעיקר העולם הבא, כמובן גם עם הבנים שלה הולכים ללמוד תורה, ובעלה הולך ללמוד תורה. זה סגולה של תחיית המתים. אבל לזכות לעולם הבא, אומר החזון איש,
על ידי הצניעות, שהיא צנועה, אפילו בתוך ביתה אישה צריכה להיות צנועה. צריכה לשים לב, מתלבשים, מסתובבים בבית, להסתובב בצורה צנועה, וזה העולם הבא שלה. אז אם כן, למדנו מפה כמה, עוד הגמרא מספרת, שאליהו הנביא עוד הולכת, אומר, אתה רואה שתי אנשים האלה, אלה יש להם עולם הבא. אני חייב לדעת למה יש להם עולם הבא. אמר להם, תגידו, מה מעשיכם? אמרו, אנחנו, המעשים שלנו, זה, אם רואים בן אדם שהוא עצוב, אנחנו מסבחים אותו. לא עוזבים אותו עד שהוא מחייך. מחייך, זהו, שלום. וככה אנחנו עושים, רואים אדם עצוב, מסמחים אותו. אשריכם, אשרי חלקכם. עכשיו הוא יודע איך קונים עולם הבא. אדם שהוא, יש אנשים מיוחדים, הולכים לבתי חולים ומנגנים להם, מסמחים אותם, עד שהילד ככה צוחק, שוכח מהכאבים שלו, מהמחלה שלו. זה דבר גדול מאוד, אשריהם ישראל. ואדם היה יכול לעשות דבר כזה, להשכין שלום בין איש לאשתו, אם אישה הולכת לא בצניעות, בעלה יעיר לה, יפה, לאט לאט, אומר, זה לא יפה, את יושבת לא בצורה מכובדת, יש אנשים פה באים, אפילו קרובי משפחה באים, רואים, זה לא יפה, תתלבשי בצניעות, ידבר איתה, יתפלל על זה קודם, אתה רוצה שהדברים שלך יתקבלו? קודם כל תתפלל, תקרא כמה פרקי תהילים, הפרקי תהילים ישבר את הקשיות עורף של האישה. ואז באמת תוכל, אדם יוכל לזכות לחיי העולם הבא. אז גם בבית, לא חייבים בחוץ. אנשים חושבים, למשל, להחזיר בתשובה, צריכים לעשות כנס ולעשות ישיבות ובעלי תשובה. זה דבר גדול מאוד. אבל זה לא אומר שאם אדם מחזיר בתשובה את השכן שלו, כן, מזמין אותו פעם, בוא אצלי פעם בשבת, בוא תראה. אני רואה שאתה מתעניין ואתה רק מתבייש. אומר, כן, אני באמת מתבייש, מה אני עכשיו? כולם יודעים שהוא חילוני, פתאום ייכנס עם כיפה לבית הכנסת? אז הוא מתבייש, הוא חושב, כולם עכשיו רואים אותו. באמת, יכול להיות שמסתכלים עליו, יש לו צדק מה שהוא אומר. אבל הוא אומר, לא, אתה לא צריך להיכנס שמה ולא. בוא אצלי הביתה, בוא נעשה שבת ביחד, תביא את המשפחה. נעשה, לא כל שבת, פעם בחודש, פעם בחודשיים, הוא רואה, הוא טועם, טעמו ראו כי טוב השם. אדם שטועם זה לא כמו אותו אחד שאמר לרבי יחזקאל אברמסקי, אמר לו, אם תסביר לי למה מניחים תפילין, מה הטעם של הנחת תפילין, אני מניח תפילין. אמר לו, בוא נעשה הפוך, אתה תתחיל להניח תפילין, ובעזרת השם, אני אגיד לך אחר כך את הטעם, למה מניחים תפילין. אמר, טוב, בסדר, התחיל להניח תפילין. הרב מחכה לו שבוע, שבועיים, שלוש, לא מגיע. יום אחד הוא פוגש אותו, אומר לו, מה קרה, איפה אתה? ואחרי שהנחתי תפילין, אני כבר יודע למה צריכים להניח תפילין. אני לא צריך הסברים. כשאדם טועם, טעמו, ראו כי טוב השם. לכן אותו דבר, כל אדם שרוצה לזכות לעולם הבא, צריך שחד ושלום לא יאבד, יש כאלה מאבדים את העולם הבא שלהם. כמו ירובעם בן נבט, הגמרא אומרת, שלושה מלכים וארבעה הדיתות, אין להם חלק לעולם הבא. אחד מהשלושה מלכים, ירובעם בן נבט. מה היה איתו? הגמרא אומרת, אחר הדבר הזה, לא שב ירובעם מדרכו הרעה. שואלת הגמרא, מה אחר? אחר מה? זאת אומרת, אחרי הדבר הזה, איזה דבר? אמר רבי אבא, אחר שתפסו הקדוש ברוך הוא לירובעם בבגדו, ואמר לו, חזור בך, אני, אתה ובן ישי, נטייל בגן עדן. אמר לו, מי בראש? אמר לו, בן ישי בראש. מריה חילה בעינה, אני לא רוצה לחזור בתשובה. תראו מה זה, הזדמנות פז, לחזור בתשובה כשבחור תופס אותך בבגד. מה זה תפסו בבגדו? הוא היה בעל גאווה. כן, תדעו, רבי ירובעם בן נבט היה אדם גדול מאוד.
מה שכתוב אנחנו מותנו להגיד, יותר מזה אסור להגיד. כתוב שהיה לו בעיה של גאווה, אז תפסו הקדוש ברוך הוא לרובעם בנבד בבגדו, בגדו של הקדוש ברוך הוא, השם מלאך גאות לבש, זה הבגד של הקדוש ברוך הוא. אתה לובש לי את הבגד שלי, תפסו בבגדו, דהיינו תפסיק עם הגאווה, הכל יהיה בסדר. אמר לו, חזור בך, תחזור, תעשה תשובה. אני אתה בן ישי, תהיה בגן עדן. מה היה בסופו? הגמרא מכריזה עליו שהוא אין לו חלק לעולם הבא. זה מה שהיה בסופו. מה? נכון, הוא כבר אמר לו. אמר לו, אני בראש. יש פירוש של הבן ישחי, פירוש נפלא מאוד. אומר, דוד המלך, הוא הקים עולה של תורה. הוא הקים את העניין של התשובה. כן, שאדם, שאם בן אדם חוטא, אומרים לו תלך את דוד המלך, הוא עשה תשובה, גם אתה תעשה תשובה. אז הוא היה מהראשונים שהביא את התשובה לעולם. ועכשיו גם, אם רובעם בן נבט יחזור בתשובה, אז גם הוא מביא תשובה. עכשיו, התשובה היא נקראת ראש. למה התשובה נקראת ראש? כי התשובה נבראה לפני שנברא העולם. כתוב בטרם ארים יולדו. ותחולל ארץ בתבל, אחר כך כתוב, ותאמר, שובו בני אדם. אז מכן התשובה היא לפני שנברא העולם, אז היא נקראת ראשון. אז ירבעם בן נבט אומר לו לקדוש ברוך הוא, מי בראש? אני אקרא שהתחלתי את התשובה, או דוד המלך? אמר לו, הוא לפניך, מה? אתה רוצה גם את זה לקחת? הוא לפניך. אמר לו, היא אכילה בעינה. אומר רבי נשחי, אני אקרא לכם את הלשון. כל זה היה בחלום ולא בהקץ. כל מה שעכשיו אנחנו אומרים, תפס לו בגדו, זה היה בחלום ולא בהקץ. מה שאמר בבגדו, הסביר בשם האריזל שיש שתי בחינות נשמה באדם. יש נשמה תחתונה, שנמצאת מהטבור עד הרגליים, ויש שנכנסת בפנים, בתוך הפנימיות שלו. ונשמה עליונה חופפת עליו. על מי? על הנשמה הזאת. וכאשר אדם עושה עבירה, יוצא מהנשמה הפנימית חלק ויורד לגיהנו, מהנשמה הפנימית. ובמקומו יורד חלק מהנשמה החיצונה, כי החיצונה נמצאת למעלה והפנימית נמצאת למטה. עשה עבירה, חתיכה מזה יורד לגיהנו. וזה, אז כולם יורדים, זה כמו שבלונה. אחד יורד, כולם אחריו. וכן בכל פעם שעושה עבירה, עד שיורדים כל חלקי הנשמה הפנימיות לגיהנו. שזה אדם מרגיש רע מאוד, שעושה עבירה, מרגיש רע מאוד. למה? כי באותו רגע הנשמה שלו נידונת בגיהנו. אותו רגע, אנחנו לא מרגישים את זה. מרגישים רק את הצער. למה עשה עבירה? נו, נהנית, גמרת? למה עשיתי? למה? חבל, חבל שעשיתי, מתחרט. אז על זה, למה הנשמה שלו נכנסת בגיהנום? על פי זה מסביר את צדקת הצדיק, רבי צדוק מלובלין. אומר, דוד המלך אמר, גם כי אלך בגצר מוות, לא ירא רע. מה, מתי? מתי זה? אומר, לא של העולם הבא. דוד המלך מובטח שיש לו עולם הבא. הוא רגע רביעית של המרכבה. אבל בעולם הזה, גם כי אלך בגצר מוות בעולם הזה, זאת אומרת, גם בעולם הזה, אדם נידון בגיהנום, בחלק הזה. ואז הוא מאבד את כל הנשמה החיצונה, הוא מאבד צלם אלוקים שלו, ואם ממשיך לחטוא, אז גם חלקי הנשמה העליונה יורדים לגיהנום ונשאר ריק. וזהו רשעים בחיים קרויים מתים. למה רשעים בחיים קרויים מתים? הולכים, באים, לא על זה, על הנשמה שלהם. נשמה אין להם, זה כמו אך בצלם התהלך איש, זה כמו אדם צללית הולכת, לא, אין לו שום פנימיות. ולכן עוד בטרם איבד ירבעם את חלק הנשמה העליונה שנקראת בגדו, תפסו הקדוש ברוך הוא בבגדו, אומר לו תזהר, הנשמה הזאת ילך ממך, אומר לו חזור בך, כדי שלא תאבד את חלקי הנשמה העליונה. אבל הוא לא רצה וקרה מה שקרה. הוא אומר, מה זה נטייל בגן עדן? את
תהיה בגן עדן, הכוונה לימוד התורה הקדושה. אין לך טיול בגן עדן כמו לימוד התורה הקדושה. אדם יושב ועוסק בתורה, אתה בכלל אתה רואה שהוא בעולם אחר, לא שם לב על עצמו איפה הוא נמצא. הוא עמוק עמוק בתוך הסוגיה. היו כמה גדולי עולם שהיו צריכים לעשות ניתוח. הרב לופיאן, עליו השלום, באו לעשות לו ניתוח. רואה שהפרופסורים מסתפקים מה לעשות. אמר, מה הבעיה שלכם? אמרו, תראה, מצד אחד לא רוצים לתת לך הרדמה. למה? פוחדים שלא תקום מהרדמה, כי אתה כבר מבוגר. מצד שני, איך ננתח אותך בלי הרדמה? מה? זה הבעיה. תתנו לי רבע שעה. לקח רמב״ם, ועיין, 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 עשה ככה, תתחילו. ועשה את כל הניתוח. אבל מה? עין אחת הלכה לו. למה? למה? היה לו איזה קושיה על הרמב״ם, והוא התאמץ הרבה, ועין אחת הלכה לו. ככה הוא מביא בספר לב אליהו. בהתחלה הוא מביא כמה דברים פנינים, סיפורים יפים מאוד על רבי אליהו לופיאן עליו השלום. אז היו גדולי העולם שהיו יכולים לתת את האפשרות לנתח, אבל למה? כשאדם מרוכז בדבר מסוים, כמו שהגברה אומרת, צדוקי אחד ראה את אביה, שהוא, היה לו סנדלים, והוא הכניס את האצבעות שלו מתחת הסנדלים, הוא היה מעיין באיזו סוגיה, והוא הכניס והיה יוצא לו דם מהאצבעות, ולא אכפת לו. אז הוא אמר, עם הפזיזה, אתם עם פזיז, קדמיתו, עודנייכו לפומייכו. דהיינו, אתם נעשה ונשמע. אתם, תראו מה מניע איתכם. אז הוא ענה לו מה שענה לו, ככה נתן לו בשיניים, מה שנקרא. אבל איך אנחנו מפרשים את זה? האצבעות שלו מתחת הסנדלים, ויוצא דם, הוא לא מרגיש. כשאדם נמצא עמוק בתוך הסוגיה, לא מרגיש. באותו רגע הוא נמצא בעולם הבא. זה העולם הבא של האדם. היו חכמים נפרדים אחד מהשני. היה אומר לו, עולמך תראה בחייך. אני מברך אותך שאת העולם הבא שלך, כן? מה ששייך לעולם הזה, אתה תראה בחייך. למה? כי כשבן אדם יושב ועוסק בתורה, אין לך תענוג גדול מזה. אבל לא כל אחד זוכה לתענוג הזה, לא כל אחד. צריך הרבה הרבה השקעה, הרבה עמל, כדי שבאמת הדבר הזה יתקיים באדם. אז באמת הוא רצה, הקדוש ברוך הוא רצה לעשות דוד המלך, משיח בן דוד, ואת ירובעם בן נבט, משיח בן יוסף. אז עוד פעם, הוא שאל אותו, מי בראש? אמר לו, משיח בן דוד, הוא לפניך. לא משיח בן יוסף. כן, יש כמה פירושים על העניין הזה. נמצאנו למדים שכמו שיש קונה עולמו בשעה, יש גם הפוך חד שלו. אתה יכול לאבד את העולם הבא שלו. כל המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. זה דבר קשה מאוד. יש בני אדם שהם בעלי גאווה, ומזלזלים בחברים שלהם. ולמה זה כל כך חמור? למה מי ש... מבזה את החבר שלו, מלבין חברו ברבים, אין לו חלק בעולם הבא. למה? משום שכל אדם מישראל יש לו חלק אלוקא ממעל, יש לו חלק בקדוש ברוך הוא. אז שאתה מבזה אותו, לא אותו אתה מבזה. אתה מבזה חס ושלום, קודשא בריך הוא, אז לכן העונש הוא חמור מאוד מאוד. אז לכן מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו בימי בין המצרים, צריך הרבה הרבה להרבות אהבה, להרבות חיבה. אם יש שכנים שהם כועסים אחד לשני, אם אפשר ייכנס ביניהם אחד, יעשה ביניהם שלום. אם יש לפעמים אבא וילד, או אבא ודוד, או אבא ואח שלו, כל מיני אפשרויות כאלה, אם אדם עושה ביניהם שלום, ודאי שקונה עולם הבא, ודאי. יש לו חלק לעולם הבא. כנגד העניין הזה של אין לו חלק על הבא שהוא מבזה אותו, אבל אם הוא מכבד אותו, או שמביא שלום בן אדם לחברו בניס לאשתו, אז ודאי שיש לו חלק על הבא. בתיקוני זוהר כותב שלעתיד לבוא, דור המדבר,
כן? לפני בוא המשיח יחזור בגלגול, ויחד עמו גם הערב רב. ולכן, כמו שדור המדבר, היו דור דעה, מה זה דור דעה? היו הכל יודעים. הכל, היו בעלי רוח קודש, קבלה, הכל. גם לפני בוא המשיח, זה הכל דברי הבן איש חי. גם לפני בוא המשיח, תרבה החוכמה, ויהיו הרבה המצאות גדולות בכל השטחים. אנחנו רואים היום ממציאים מכשירים שאתה משתגע, איזה מוח זה שעשה אותם. הוא אומר, יהיה בעלי דעה, בעלי מוחות גדולים לפני בוא המשיח. הוא אומר הזוהר, איך נדע מי הם הערב רב? הרי איתם יבוא ערב רב. מי ערב רב, מי לא? בתרץ הזוהר, מי שיחזור בתשובה הוא בוודאי לא מערב רב. אבל מי שלא יחזור בתשובה לפני בוא המשיח, יתברר שהוא מערב רב, ולכן צריך להזדרז מאוד מאוד ולחזור לאבינו שבשמיים, כי יש קונה עולמו בשעה אחת. פה אולי כמה נקודות לעורר את עצמנו גם כן בנקודות כאלה. כל אדם צריך להשתדל שיהיה לו תפילה שלמה. יש הרבה באים מאוחר, מדלגים, חבל. תפילה שלמה, אומר, זה כמו חרב חדה שחותכת ללא מאמץ כל העומד כנגדה. אדם ידע, לפעמים מתפלל, אז מה, אז הוא כשהגיע לרפאנו הוא כיוון טוב, כשהגיע לברכנו הוא כיוון טוב על הפרנסה. איפה שטוב לא מכוון, זה לא טוב. אתה צריך לכוון בכל התפילה. אז לפחות תשתדל להגיד את כל התפילה, ואם אחרת על התפילה, תשלים אותה. לא תהיה על הגובה, גם יחר וגם לא צריך להשלים, צריך להשלים את התפילה. וזה יהיה חשוב. ולכן הגבאי צריך לכתוב מתי הם מתחילים את התפילה. כל אדם הוא יודע, הוא כבד לשון, קשה לו להתפלל מהר, אז הוא יבוא קודם. אז מה הוא כותב הגבאי? שבע הודו. זה לא טוב. מה אתה כותב שבע הודו? ומה אם מי אלוקנו עד הודו, יש לך איזה רבע שעה לקרוא, מה, זה לא? טוב, בסדר, נכון, אתה צודק. מה הוא כותב? ברבע לשבע אלוקנו. למה אלוקנו? כי רק הוא נמצא אז. רק הוא נמצא ברבע לשבע. אנשים לא באים, צריכים לבוא קודם. לפני שיהיה מאוחר, יגידו קדישים. חבל, מפסידים קדישים, מפסידים לפעמים קדושה, אפילו שבן אדם מכוון, או אמן ישמר רבה, כל כך הרבה שיבחו, אדם שהוא אומר בכל כוחו, אמן ישמר רבה, מכוון, ישמר רבה מברך, שבלעתיד לבוא יגדל שמו של הקדוש ברוך הוא, ואז יבוא משיח צדקנו, כל זה אדם צריך לכוון. לכן, כמה טוב שבן אדם, יהיה לו איזה שעון מעורר, שיקום בזמן, שיוכל להתפנות, שיוכל להכין את עצמו לתפילה, לא מהמיטה ישר לבית הכנסת, אלא יכין את עצמו, ובזכות זה שאנחנו מתפללים תפילה שלמה, שמזכינו להתפלל תפילה שלמה, ובעזרת השם נזכה לבוא משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן. פרשת השבוע, הודו. הודו. הוא הולך להודו ובא. כתוב בפרשה שלנו, וידבר משה ראשי המטות לבני ישראל לאמור. זה הדבר אשר ציווה השם. מה זה הדבר? אומר, יש הבדל בין נדר לבין נדבה. מה ההבדל בין נדר לנדבה? נדר זה אדם מלביש על עצמו את הנדר. אבל נדבה הוא לא מתחייב. הוא אומר, הכבש הזה נדבה, אבל כשהוא אומר, הרי עליי כבש, אז אם הכבש הזה מת, צריך להביא כבש אחר, כן? אז התורה לא רוצה שבן אדם ידור. מה התורה רוצה? אתה רוצה מקסימום, תיתן נדבה. אל תיתן נדרים, נדרים זה לא טוב. טוב שלא תידור, ושתידור ולא תשלם. לכן אומרת התורה, זה הדבר שציווה השם. כשבחור רוצה שתגיד זה, זה הכבש לקורבן, אבל לא תגיד עליי, כבש עליי לקורבן. הגמרא אומרת, זה כמו ששם אותו על הכתף שלו. אם הוא מת,
הכבש מביא כבש אחר, אבל פה לא. לכן אמר, זה הדבר שציווה השם, דהיינו, עצה טובה, שלא יאמר האדם הרע עליי, אלא הרי זה... אחר כך כתוב, שלא יחל דברו, יכול להציל מפיו יעשה. הגמרא מספרת על רבי עקיבא, שהיה, שלקח הלוואה מאיזו אישה אחת גויה, הייתה עשירה גדולה. אז הוא לקח ממנה הלוואה, אמרה לו, תוך 30 יום אתה מחזיר לי, לקח הלוואה גדולה, להחזיק את האברכים בכולל. הגיע 30, לא, אז היא אמרה לו, רגע, ומי ערב? אמר לה, הקדוש ברוך הוא והים. מסכימה? אמרה, אני מסכימה. היה להם אמונה. הגיע היום ה-30, הוא היה חולה, רבי עקיבא, אז היא באה לים, באה לקדוש ברוך הוא, אמרה לו, בראש העולם, אתה ערב. אני נתתי הלוואה, אתה ערב. הגמרא אומרת, הכניס, הקדוש ברוך הוא הכניס רוח של שטות בראשה של בת הקיסר, והיא זרקה לים ארגז מלא יהלומים, וזה הגיע עד אליה, לקחה מה שצריך, והשאר בא אצל רבי עקיבא. אמר לה, אוי, אני מאוד מצטער, הייתי, לא הרגשתי טוב. אמר לו, אל תדאג, הערב שילם לי וגם ישאיר עוד בשבילך, קח את זה. אני לוקחת מה שמגיע לי, הנה, קח את זה. אז הוא אומר, לא יחל דברו, אדם שלא מחלל את הדיבור שלו, אז ככל הישים מפיו, אם הוא נאנס ולא יכול לקיים את מה שהוא אמר, אז כשבחו יעשה, כשבחו יעשה את רצונו, כיוון שהוא שומר על הדיבור שלו. עוד דבר, פעם הבבא סאלי, עליו השלום, היה הולך בדרך עם החתן שלו, הרב יהודיוף, היה דוד יהודיוף עליו השלום, היה צדיק גדול. היה הולך איתו ביחד, ופתאום ראו זקן אחד. אז בבא סאלי אמר לחתן שלו, תרוץ אחרי הזקן הזה, קבל ממנו ברכה. טוב, הוא רץ אחריו, אמר לו, כבודו, יברך אותי. חזר חזרה, אמר, מה הסיפור של ה... מה העניין של הזקן הזה? אמר, אתה רואה את הזקן הזה? כשהוא היה בגיל 13, רבי יעקב אבו חצירה, זקני, רבי יעקב אבו חצירה, ביקש ממנו להשלים מניין, היו 9, והוא היה 10. אז הוא כל כך נהנה, רבי יעקב אבו חצירה, כל כך נהנה מהבחור הזה, שבא להשלים מניין, שהוא בירך אותו, שהוא יאריך ימים עד 120, אני חושב. עד 113, כן. אמר לו, עכשיו הוא בגיל 100. תבוא בעוד 13 שנה, תראה. הוא יחיה עד 13 שנה, תראה איך הוא הולך. הולך ככה זקוף, בלי מכה, בלי כלום. זה מהברכה של רבי יעקב אבו חצירה. דהיינו, כל לא יחל דבר, האדם שלא מחלל את הדיבור שלו, אז הברכות שלו מתקיימות. למה הברכות שלו מתקיימות? כי הפה הזה מדבר רק תורה, הפה הזה לא מדבר לשון הרע, לא מדבר רכילות, לא פוגע באף אחד, אז יכול לפעול, יכול לפעול הרבה. כתוב שמה, ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא הבאים למלחמה. מה זה? לכאורה צריך לכתוב הבאים מהמלחמה, נכון? הם הרי גמרו להילחם. אז הם באים מהמלחמה. מה זה הבאים למלחמה? אלא אומר, יש פה רמז למה שכתב חובת הלבבות. חובת הלבבות אמר שהם ראה חיילים שחזרו מהמלחמה, ניצחו את המלחמה. אז הוא אמר להם, אתם ניצחתם את המלחמה הקטנה, עכשיו אתם צריכים לנצח את המלחמה הגדולה. ומה אתה מדבר? איזה מלחמה גדולה? אתה יודע איזה מלחמה גדולה הייתה? אמר, כן, אבל זה לא דומה למלחמה של היצר הרע. אתם יכולים לנצח מלחמה גדולה, אבל היצר הרע קשה לנצח אותו. הוא כמו אש, אש, אש אפשר לנצח. אלא הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, הוא עוזר לאדם. עוד כתוב, אלה מסעי בני ישראל,
שיצאו מארץ מצרים. למה צריך להגיד שיצאו מארץ מצרים? אלה מסעי בניסי, אנחנו יודעים לפי הפסוקים, עכשיו הם יצאו מארץ מצרים, איפה הלכו? אלא, למה הם צריכים את המסעות? בגלל שיצאו מארץ מצרים. כשהיו בארץ מצרים, נטמעו בתוך ממתת שערי טומאה. מה הדבר שיכול להוציא אותם מהטומאה? המסעות, הטלטול. ידוע שגלות מכפרת עוון. הם נושאים עוד מסע ועוד מסע ועוד מסע. לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. לא קל. אבל זה היה בשבילהם טוב, שעל ידי כך הם נזדקחו ויכלו לקבל את התורה. כי התורה היא רוחנית. מה לה ולאדם גשמי? מה פתאום שהיא תיכנס באדם גשמי? מה פתאום שבאדם יבין שורה אחת מהגמרא? אלא על ידי שבן אדם עושה את המצוות ומבקש ומברך ברכות התורה ומתחנן, ערב נא השם אלוקנו, אז הוא זוכה שבאמת התורה מתחברת בו. אבל לולא זה, זה לא מובן איך בן אדם יכול בכלל ללמוד תורה. הרי תורה היא רוחנית ואתה גשמי, אז איך זה לא מסתדר? לכן כמה שבן אדם יותר הופך את עצמו לרוחני, משתדל לקיים את המצוות, לכוון בהם, אז הוא יותר מבין את התורה שבעל פה ואת התורה שבכתב. יש לו חידושי תורה, יש לו דברים שקיבלה נשמתו בהר סיני, והמסך מונע ממנו לגלות אותם. אבל כשהוא מזכך את עצמו, זה אומר, אלה מסעי בני ישראל, למה היו צריכים לנסוע כל כך? מה קרה? שיצאו מארץ מצרים, במצרים הם היו טמאים, ממתת שערי טומאה, צריך עכשיו להוציא אותם מהטומאה. איך מוציאים בן אדם מהטומאה? לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אומר, עוד דבר, ויסעו מחרדה, ויחנו במקהלות. נכון? ככה כתוב? ויסעו מחרדה, ויחנו במקהלות. אומר, רבי עקיבא, עליו השלום, היה אדם מניח אותו בזווית הזאת, מוצא אותו שמה, מרוב שהיה קורע ומשתחווה, אז היה הולך, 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 מגיע עד שמה. אבל כשהוא היה מתפלל בציבור, אז הוא היה מקצר, לא היה מעריך, ולא היה עושה הרבה תנועות. אז זה אומר, ויסעו מחרדה. מתי הוא נסע? הלך מפה לפה, כשהיה בחרדה, לבד. אבל ויחנו במקהלות, כשהיה בקהל, אז הוא חנה. הוא לא הלך ובא ולא עשה תנועות, אלא במקהלות. אפשר להגיד עוד דבר. אדם שחס ושלום נמצא בדיכאון, לא עלינו. אז אדם כזה, שהוא נמצא בדיכאון, אז לא טוב שיהיה לבד. אחד התרופות שלו, תמיד יהיה בחברה, בקהל. לא יהיה, למה ככה יש לו חרדות, יש לו... אני שומע, לפעמים, אתמול למשל, מישהו התקשר, אישה אחת התקשרה, אמרה שהבנים שיש לה בת, חרדות, חרדות, חרדות. אני תמיד אומר לבדוק את התגין של המזוזה. התגין של המזוזה, הם מונעים חרדות. אבל גם יש עוד עצה, שבן אדם יהיה עם קהל, כמו שמשל היא בוכה, היא רצה אצל אמא שלה. היא רוצה חברה, מפחדת. אז איך עושים כדי לצאת מהחרדות? המקהלות, זאת אומרת, ויסעו מהחרדה ויחנו במקהלות. אם רוצים שיהיו, שלא יהיה להם את החרדות, יהיו במקהלות. במקהלות, אז על ידי כך, בעזרת השם, זוכים, זוכים. ליישוב הדעת. שמחה. אבל איך יהיה בשמחה? צריך עצות. שאלו את חכם בציון עליו השלום, איך זוכים לשמחה? חכם בציון אמר, מי שלא שומע רדיו ולא קורא עיתון, הוא יהיה שמח. אנחנו יש לנו יצרה לקרוא לפחות הכותרות. אבל אומר, לא טוב. למה? אתה רואה משהו? אתה עצוב. אתה לא יודע למה, איך זה משפיע עליך. עוד חתיכה ועוד חתיכה ועוד ועוד ועוד. הוא שומע מה זה אומר, שומע מה זה אומר. יש אנשים שלא מדברים טוב, מדברים דברים לא טובים. אז זה משפיע עליו.
עוד אומר, אלה מסעי בני ישראל. בתנחומה דרש, אלה מסעי בני ישראל, משל למלך שהיה בנו חולה, והוליכו למקום רחוק לרפותו. כמה שהיו חוזרים, התחיל אביו מונה את כל המסעות. אמר לו, כאן ישנו. זוכר? כאן ישנו. כאן הוקרנו. הוקרנו, ככה הבנו קצת קרירות, ככה אוויר טוב. כאן חששת את ראשך. אז חוזרים בחזרה, אתה אומר, וישאו מזה ואחנו פה, וישאו ואחנו. לכן אמר את השמות. אבל יש מסבירים, דבר יפה מאוד. אומר, כאן ישנו. כלומר, בשעת קבלת התורה היו ישנים, עד שמשה צריך לעוררם. מה אתה זוכר? פה אנחנו ישנו, במקום ללמוד כל הלילה, אנחנו לישון. לכן אנחנו כל ליל שבועות נשארים עירים. כאן הוקרנו. איפה זה כאן הוקרנו? בעמלק. אשר קרחה בדרך. כאן הוקרנו, זוכרים? פה היה בעיה עם עמלק. כאן חששת בראשך. מה זה? בחטא העגל. היו לעם חששות. זה האיש משה. אנחנו עושים ראש. אין לנו ראש. מי ינהיג אותנו? אז בואו נעשה עגל שהוא ינהיג אותנו. זה אומר, כאן חששת בראשך. אז לכן באמת כל העניינים האלה, שזה לא סתם. יש פשט ויש דרש. ברוך הבא, כבוד הרב. שלום עליכם. כן, אני אקרב לפי שנייה קודם שתכנס. שתקוע. תכבה. זה מכובד, נכון, זה לא התדיק. תודה רבה. שתקוע.